אתה רוצה באמת למכור את הנכס שלך לבד? אתה יודע כמה זמן, אנרגיה וכסף זה מצריך? אני פוגש כל יום את אותם אנשים שעושים טעויות בתהליך המחיר שלהם. הטעות הראשונה שהם עושים, הם משווקים את הנכס שלהם במחיר גבוה, והם שורפים את הנכס שלהם. 2. שיווק, הם מפרסמים ביד 2 מדלן ואולי עוד איזה ערוץ פרסום כזה או אחר. 3. הם לא עושים שיווק ממומן. לא מכיר הרבה מוכרים שעושים שיווק ממומן. 4. הם לא עושים עבודת שטח. מוכרים לא עושים עבודות שטח. מה זה אומר עבודות שטח? הם לא מפרסמים את הנכס שלהם באזורים שהם נמצאים בהם. לפעמים קונה שהוא לא חשב לקנות, חושב על קנייה כי הוא רואה שהשכן שלו מוכר את הדירה שלו. וזה מתאים לו וזה 4 חדרים. לצורך העניין. 5. כדי למכור דירה אתה צריך לפרסם בכמה שיותר פלטפורמות. כדי למכור דירה אתה צריך איש מקצוע שיש לו מאגר קונים. כדי למכור דירה אתה צריך מתווכים, שיתופי פעולה עם מתווכים. לכל מתווך יש מאגר קונים שלו. אם אתה רוצה למכור או לקנות את הדירה שלך, תעשה טובה, דבר איתי.